יעקב אבינו מכנה אותו הזוהר הקדוש שלימו דאבן, השלם שבאבות. אברהם אבינו חסד, יצחק דין, גבורה. חסד, לבד, בעיה. גבורה, דינים, לבד, בעיה. יעקב אבינו תפארת, זה שלמות. זה גם דין וגם חסד ביחד. זו השלמות, זה הקו האמצעי השלם. יעקב אבינו סמל התורה. ויעקב אשתם יושב אוהלים, העולה תורה, היה יושב ועוסק בתורה יומם ולילה. היה בית שם ועבר, במשך 14 שנה לא שם ראש על לישון על מיטה. היה יושב ולומד בלי הפסקה, היה נרדם על הספר. לא היה קם מהספר שלו. יעקב אבינו רבותיי, הוא ההוד וההדר. כמו שכתוב ברש"י הקדוש, מביא חז"ל, ויצא יעקב באר שבע, למה היה צריך לכתוב ויצא יעקב באר שבע אלך חרנה? אומר רש"י, ויצא יעקב ללמד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. שבזמן שהצדיק בעיר, הוא הודה, הוא זיווה והוא הדרה. ההוד, ההדר והזיו של העיר, זה לא הכיכרות שעשתה העירייה. לא המפלים ולא המדשאות, עם כל הכבוד לכל זה. ההוד וההדר של העיר, רבותיי, זה הצדיק שנמצא בעיר. הוא ההוד והוא ההדר והוא הזיו. הוא המשפיע הגדול על העיר, את כל השפע שלה. כשהצדיק הלך, ויצא יעקב, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. נגמר. כל השפע של העיר כביכול חסר. שבן אדם צריך להבין, להכניס לראש שלו, רבותיי, על מה העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, והעמוד הגדול ביותר, רבותיי, זה עמוד התורה. יעקב אבינו הוא סמל התורה. יעקב אבינו זה אחד שמסר נפש על תורה. יום ולילה. בלי הפסקה. איך כתוב שם? ויגדלו הנערים, ואי יסב יש יודע צייד איש שדה, מסתובב ברחובות, ויעקב אשתם יושב אוהלים. עוסק בתורה. עכשיו הוא הולך למי? לבית לבן במצוות אביו? אז לאן הוא הולך? הוא הולך ישר לבית של לבן? לא. הוא הולך להתכונן להגיע לבית של לבן. איך אני אלך לבית שלו? צריך ללמוד תורה בשביל להיות חזק, לעמוד מול הרשע הזה. 14 שנה הוא לומד תורה בבית שם ועבר. אתם יודעים מה זה 14 שנה? מתמן שם לא יצא. רק לומד תורה. אחרי 14 שנה רבותיי, הוא יוצא החוצה. ומה כתוב שם? ויקח, הוא רוצה לישון. כיווה השמש. מה בא השמש? אמר הקדוש ברוך הוא צדיק, זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? כך גמרא במסכת חולין. איך יעקב אבינו לא ייפטר? זה בית מלוני. זה מקום של הר המוריה, מקום של מקדש, מקום של עקדת יצחק. איך ייתן לו ללכת מפה? הקדוש ברוך הוא השקיע את החמה לפני הזמן, כדי שיעקב ישן שם. ויקח את האבן, לקח אבן, שם מרעש אותה והשקע במקום ההוא. מה קורה? הוא יושן. והיה חלום והנה סולם מוצב ארצה. לראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. רבותיי, סולם מוצב ארצה. יעקב אבינו בחינת סולם מוצב ארצה. אנשי התורה, תלמידי החכמים, מבחינת סולם מוצב ארצה. אתה רואה אותם בארץ, אתה רואה אותם מדברים, אתה רואה אותם מקיימים חיים, כביכול גם חיי חולין, קונים, מתעסקים בעולם הזה, אוכלים, שותים, אבל תדע לך, ראשו מגיע השמיימה, תדע לך, המוח שלו איפה הוא מונח, ועל שם טוב אומר, איפה שאדם חושב, שם הוא נמצא, המוח שלהם נמצא למעלה, המחשבה שלהם נמצאת בעולמות אחרים לגמרי, בעולם שלנו רבותי אנשים מדומיינים על מה הם חושבים, איפה המוח מונח, באיזה שטויות, באיזה אבלים, קריירה, שמריירה וכסף ובלבולי מוח ונקנה בית ונחליף את האוטו ונחליף את האישה ונחליף את הספה ונחליף, תחליף את הראש שלך תחליף, יא אבל, במה אתה מתעסק? להחליף ולהחליף, עצור שנייה, אולי תחליף את השכל, את המחשבה, את הלב שלך תחליף. תנסה להבין שלא באת לפה בשביל לקנות עוד בית, למה הבית יישאר פה ואתה תמות, תלך לבית קברות, נשמה שלי. הסגרו אותך, עושים לך אמבוש, שמים, סוגרים, בורחים. אתה יודע מה זה, זה פדיחה, אתה נשאר לבד. אף אחד לא יעזור לך. לא משמר אזרחי, לא משמר המתים. אין אף אחד. אתה יודע מה זה? מה תיקח איתך לעולם הבא? שאל את עצמך, בן אדם. מה?
מישהו סיפר לי אתמול, אשתו הייתה בבית חולים. צריכה ללדת. בדקו אותה, הוא הולך הביתה, אין. הייתה שם אישה אחת, הוא אומר, אשתו לילה, במחלקה, תילדו אותי! אני אעלה אותה, גברת, את בכלל לא בכיוון, לכי הביתה. לא, תילדו אותי! הפכה את כל המחלקה, מה התברר בסוף? היא רצתה את התאריך של אתמול. למה היה שם, לא יודע, 2-2-1-1-2, לא יודע, משהו כזה, אז בשביל זה היא רוצה ללדת אתמול, תילדו אותי. אנשים חיים בנדמה לי, רבותיי, רבנו הארי אומר, תקשיבו טוב, ואני רוצה שכולם ידעו את זה. רבנו הארי אומר, ילד, שההורים שלו עושים לו זירוז, ומוציאים אותו לפני הזמן, משנים את המזל שלו, משנים לו את כל החיים, עושים לו צרות צרורות. בהלכה אסור לעשות זירוז, אלא אם כן יש סכנה לילד או לאמא. מי שעושה סתם זירוז, לדעת, זה איסור. רבנו הארי אומר, זה עוון נורא והיום. האנשים, היא רוצה לעשות בתאריך הזה, תגידי לי, מה לי ולמספרים האלה של הנוצרים? תגיד לי, את נוצריה? לא, יהיה כתוב לי. מספרים הוא רוצה. פעם היה, לא זוכר איזה תאריך, כל האותיות מספרים אותו דבר, איזה שנה זה היה, הכל אותו מספרים. רבו בתוך האולמות, מי ייקח את המספר? תגיד לי, אהבל! מה אתה, תלך לשמיים, תגיד, זה מתי התחתלתי? אחד, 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 אחד! טמבל, אבל זכרת שהשם אחד ושמו אחד, זה זכרת? את זה שכחת, אבל. מה אחד, אחד, שתיים, שתיים, שמונה, שמונה? מה היה נגעת? חייגת חיוג בטעות, חמוד שלי. אתה לא מבין שאתה חי בטעות. יעקב אבינו רבותיי אמנם רגליו ארצה, אבל ראשו מגיע השמיימה. נשים מתעסקות בשטויות. במקום שהאישה תבין את התפקיד שלה בעולם הזה. כמו אשתו של יצחק אבינו שהבינה את תפקידה, כמו האמהות הקדושות וזה שרה וזה רבקה וזה רחל וזה לאה. הבינו את תפקידן בעולם. הבינו שהתפקיד שלהם זה לדחוף את הבעל להיות גדול, לדחוף את הילדים לעבוד את השם. זה מה שתקבלי שכר בשמיים. הגמרא שואלת מסכת ברכות דנה נשה במאי קזחיין. מסבירים לך מה זה מאי קזחיין? במה אנשים זוכות לעולם הבא? מה? בבקשה, שוביניסטים. מה, עולם הבא זה רק לגברים? מה זה מה קזחיין? אישה! מה אישה? בטח יש לעולם הבא. אתם יודעים מה אומרים? איי, מה זה ומה היא קזחיין? חסר להם המצוות? נכון, היא פתורה מצוות עשה שהזמן גרמה. כל מצוות עשה שהזמן גרמה, גמרא משנה מסכת קידושין אומרת, כל מצוות עשה שהזמן גרמה, אנשים פתורות. מה זה זמן גרמה? הזמן גורם למצווה לבוא. המצווה תלויה בזמן, כמו שופר. שופר תלוי בזמן. שופר אפשר לתקוע רק בראש השנה. מי שעכשיו יבוא יתקע בשופר, שיקחת אותו להשפוז. מה זה גם שופר? אחד יבוא, ידליק נרות חנוכה, אני יודע מה בפורים. יקרא מגילה, זה זמן גרמה. אמנם שמה זה כבר שונה. יש לנו שלוש מצוות עשה שהזמן גרמה, שאף על פי שהזמן גרמה אנשים חייבות. הסימן שלהם אמר מרן הרב עובדיה ואמרה אישה אמן, אמן. כך כתוב אצל סוטה, אמן. מה זה אמן? ארבע כוסות של ליל הסדר, אף על פי שהזמן גרמה הן חייבות, כי הם היו באותו הנס. מהם זה מגילה, אף על פי שזה זמן גרמה היו באותו הנס. נהם זה נרות חנוכה, אף על פי שזמן גרמה, אנשים חייבות באותו הנס. וזה מצוות הסדר הבנן. אבל דאורייתא, מצוות הסדר שהזמן גרמה אנשים פטורות. אם זה סוכה, ואם זה לולב, ואם זה תפילין. תפילין זה גם זמן גרמה, אין מניחים תפילין בלילה. ציצית, רק ביום ולא בלילה, שמרו ריתם אותו זמן ראייה, ולא זמן שלא רואים לא בלילה. וכן על זה הדרך, שופר זה זמן גרמה, וכל המצוות שאנחנו מכירים, יש לנו מצוות עשה שהזמן גרמה. יש מצוות שלא הזמן גרמה. מצוות השבת עבדה היא לא הזמן גרמה. שילוח הכן היא לא הזמן גרמה. אין לפרש בין איש לאישה. שואלים, תגיד לי, מה זה, במה היא כזה אחרי לעולם הבא? היא תזכה לעולם הבא, יש לה, חסר לה הלכות, כל מצוות לא תעשה, האיש והאישה שווים. אין הבדל בין איש לאישה. שנאמר, איש או אישה כי יעשו מכל חטות האדם, שווה כתוב אישה לאיש לכל מצוות שבתורה. כל עונשים שבתורה, אין הבדל. מצוות עשה? חסר להם? מה, אין לה חלה, נידה, הדלקת הנר? אין לה שבת? חסר מצוות? אין לה אכילת מצה בליל הסדר? אישה חייבת כמו האיש? מה חסר? חסר לה לימוד תורה. אישה פטורה מתלמוד תורה שנאמר ולימדתם אותם את ביניכם, ביניכם ולא בנותיכם. גמרא מסכת קידושין. רגע אחד! אז מה, אם אין תורה, אז מה? עולם הבא? הדולר שם. לקנות עולם הבא? תורה. תורה זה עולם הבא. אדם שלומד תורה, רבותיי, יש לו חלק לעולם הבא.
אדם שלומד תורה, החלק שלו מתרחב ומתגדל. אדם שמחזיק תורה, משלם מכספו, ועוזר להחזיק את הישיבה, יש לו חלק בתורה. בצל החוכמה, בצל הכסף. כן, אח שלי. אתה מחובר, אבל זה לא פותר אותך מללמוד. אתה צריך גם ללמוד, כי תדע לך. אדם שלומד תורה, רבותיי, זה מעלתו גדולה ועצומה. אי אפשר לתאר מה גודל מעלת האיש שלומד תורה. אומר הזוהר הקדוש, וי לברנש, אוי להם לאנשים שלא יודעים מהי גדולת התורה. מהי מעלת התורה, כמה הזוהר צועק על זה. איך אומר הזוהר? אשרי אותו האיש, מן דהשתדל באורייתא, אשרי אותו אדם שמשתדל בלימוד התורה, שיושב ולומד ועוסק בתורה. אישה לא מצווה בתלמוד תורה, אז חסר לה את זה. במה אישה זוכה לעולם הבא? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, בזה שהיא שומרת על הילדים ושולחת את בעלה ללמוד תורה, יש לה חלק בלימוד תורה שלו, זה כאילו היא למדה. בזה שהיא שומרת, שולחת את הילדים לתלמוד תורה, יש לה חלק בלימוד תורה של הילדים שלה שלומדים בתלמוד תורה. זו האישה. רבותיי, להבין. אישה צריכה להבין מה החלק שלה בבית. שלחי את בעלך ללמוד תורה, שלחי אותו לשיעורים. תביני את הערך. אישה שתראה איך הבעל שלה חוזר מלימוד תורה, תגידי לי, אני אשאל כל אישה, אם אני שולח את בעלך עכשיו כל יום למטפל הכי טוב בעולם, מטפל, איך קוראים לזה היום? קאוצ'ר. איזה מילים, קאוצ'ר. זה נשמע כמו איזה, מה איזה קאוצ'ר? אבל אתה אין בעולם קאוצ'ר כמו התורה שלנו. כל יום בעלך יהיה בקאוצ'ר הכי טוב בעולם בחינם. ולא רק זה, אז תקבלי על זה העולם הבא. איפה יש כזה? שלחי אותו לבית המדרש, בעלך יחזור כזה קאוצ'ר שלא תחלמי. התורה משנה את האדם. כשאדם לומד תורה, המאור שבתורה מחזירו למוטב. אמרה מסכת בבא בתרא, איוב שואל את הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, ברת הצדיקים, ברת הרשעים, ברת הגן עדן, ברת הגיהנום, ברת החמור, ברת השור. שור קרנותיו, פרסותיו סדוקות, חמור פרסותיו קלוטות. זאת אומרת, אתה ברת את העולם, אז ברת, כמו שברת השור וחמור, שזה קטאור וזה תמי, גם ברת הצדיקים ורשעים, ווואלה, רשעים לגיהנום. אז מה אתה רוצה מהרשע? שמעתם את השאלה? אתם יודעים מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? לא, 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 לא. אתה לא אמרת טוב. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אדון איוב. לא. תדע לך, נכון בראתי גיהנום ובראתי גן עדן, אבל בן אדם, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורה תבלין. תלמד תורה. התורה תמתק לך את היצר ותהפוך אותך לבן אדם אחר. רבותיי, האדם גדל, עיר פרא, אדם יוולד. אדם נולד פרא. אדם נולד כמו חיה. המידות של האדם הן מושחתות מטבעו, כי הגוף הוא בהמי, הוא כמו בהמה, והוא מושך לרע, לא יעזור כלום, לגניבה, לרצח, לשקר, עקיצות, לא יודע איך תקראו לזה, היום לכל דבר יש שם, קוראים לזה בשמות. הוא לא גנב, הוא עקץ. הוא גנב, הוא עקץ. מה, אתה דבור? הוא עקץ. לכן יש הרבה דבורים לשלוח עליך. מה, מה, מה זה עקץ? הוא לא אוכל חזיר, הוא אוכל לבן. לבן. הוא לא אוכל שרימפס, הוא אוכל פירות ים. אמרתי פעם, אולי מברכים על זה, בורא פרי הים, אני לא יודע. אתה אוכל נבלות וטרפות, אתה אוכל זוהמה, אתה מטורף. הגוף שלך מושך אותך לעשות את כל הרע שבעולם. אם אתה לא תלמד תורה, אם לא מישהו שמרסן אותך שזה התורה, אח שלי, אתה הולך לאבדון. האדם, רבותיי, נמשך לאבדון. זה הטבע של הגוף שלנו. יש רק דבר אחד שיכול למשוך אותך כלפי מעלה. אתה יודע מה זה? זה הנשמה שלך. תן לה דלק, היא תרים את הגוף למעלה. מהו הדלק של הנשמה? רק תורה. תורה, הנשמה לא אוכלת סטייקים, נשמה לא שותה קולה. נשמה, זה לא מדבר אליה. נשמה רוצה תורה. רבותיי, צעירים מחפשים את עצמם. כי אין את המושג? לאן אתה נוסע? וואלה, אחי, לשטוף את הראש. שטוף את הראש? שפודוש, נשמה. איפה? למזרח הרחוק. עד המזרח שישטוף את הראש, פה מלא מים, משוגע. הוא נוסע לשם. מה זה? מחפש את עצמי. אני אמרתי פעם, מי שמחפש את עצמו, אשים בעיתון מודעה. אני מחפש את עצמי שמצא אותי שיתקשר אליי.
אתה מדרוב? מה זה מחפש את עצמי? מישהו יכול להגדיר לי? ואני שואל שאלה יותר קשה. האם מי שהלך לחפש את עצמו מצא את עצמו? לא. כולם חזרים אותה תשובה. אבל לא מצאתי את עצמי. אך שלי, עד שתמות, לא תמצא את עצמך. אתה יודע איפה אתה תמצא את עצמך? רק במקום אחד. מה זה החיפוש הזה? אתם יודעים מה זה? החיפוש הזה, פירושו של דבר, יש לי הכל, אין לי כלום. למה? כי הנשמה היא מן העליונים. היא צריכה את המזון שלה. האדם אוכל. אומר, הנה, אולי אני אוכל איזה סטייק, אני ארגע. אכלת סטייק, הגוף נרגע. הנשמה נשארה עצובה, היא לא קיבלה את שלה. טוב, אני אלך לטיול טוב. זה לא מדבר לנשמה. טוב, אני אראה סרט. זה לא מדבר לנשמה. אני אכנס למכון כושר. זה לא עושה שרירים בנשמה. בקיצור, אח שלי, אין שום קשר בין העולם הזה לעולם הבא. הנשמה והגוף הם שני אויבים. מה שזה אוהב זה שונא, מה שזה שונא זה אוהב. פתאום, האדם הזה, רבותיי, אחרי כל הטיולים שלו בעולם, נכנס פעם אחת לשיעור תורה. ופתאום, רבותיי, הנשמה שלו קיבלה שמן. אתם ראיתם, רבותיי? מה קורה לנר? חנוכה מתקרב, אה? נר השם נשמת אדם. תראו איך שמדליקים את הנר על השמן, תראו אותו עושה ככה. הנר רוקד. תראו יהודי לומד תורה, לא משנה מי, תחיל להתנדנד. מה אתה מתנדנד? מה אתה מפגר? תגיד לי, מה יש לך? מה אתה מתנדנד? תראו אפילו ילדים קטנים. מה אתה עושה? הנשמה זה כמו נר. נר השם נשמת אדם. הנשמה קיבלה את המזון, היא מתחילה לנוע. אתם ראיתם פעם מישהו קורא עיתון ידיעות, עושה ככה? יקחו אותו להשפוז ישר. אין דבר כזה. אף אחד לא יקרא אלגברה, מתמטיקה, גיאוגרפיה, הנדסה, ותראו אותו מתנדנד. מה יש לך מתנדנד? תראו, לומדים תורה, אדם זז, מתפלל? מי אמר לך לעשות ככה? זה אוטומטית. קל עצמותיי תאמר נמי חמוך השם. קהל עצמותיי, כל העצמות שלי, כולם זזות לכבודך, ריבונו שלם, זו אוטומטית. זה משהו שבא מבפנים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, טוב, אם אני אספר לכם את זה, אדם שקשור לקדוש ברוך הוא, ודבוק בקדוש ברוך הוא, לא מפחד מאף אחד. הוא יודע שהכל מאיתו יתברך. אם אני כבר מספר לכם את זה, אז אני אספר לכם. אם כבר דיברתי על הנר שהוא זז, ועל התפילה שאדם מתנדנד, אז אני אספר לכם. פעם היה איזה תלמוד תורה, למדו שם ילדים בתלמוד תורה, והיה להם מורה, זה לא היה מורה, זה היה כביכול רב בתלמוד תורה, אבל זה היה אדם אכזר, הוא היה מרביץ להם מכות רצח. הילדים האלה כבר, זה הגיע להם, זה היה בתקופות שפעם, היו מרביצים, אבל הוא היה מרביץ, מרסק. יום אחד היה פורים, אחד הילדים אמר לילדים, לחברים, חברים, אתם שומעים? יש לי משהו להגיד לכם, אבל תדעו לכם, אני אומר לכם משהו, אל תיבעלו. אמרו לו מה? אני אומר לכם, המורה שלנו זה לא יהודי, זה גוי. הרב הזה עם הזקן, זה גוי. איך אתה מדבר? אמר לכם, הוא גוי. תראה איזה אכזרי, אכזר כזה זה רק גוי. ואני יש לי גם ראייה. אמרו לו, מה הראייה? אמר, תראה, כל אחד שמתפלל 18, נדנד, זה עומד כמו בולץ. בחיים לא ראיתי אותו זז. אני חותם לכם 10 אצבעות, זה גוי. אמרו לו, טוב, מה נעשה? איך נדע? אמר להם, עליי. פורים היום, בואו ניתן לו לשתות, איך שישתה נפשית אותו, ואני אראה לכם שהוא לא מעול. שמעתם איזה ילד? שתגע על כל המוח. הגיע לו עד פה. נתנו לו לשתות, לשתות. וואלה זה גוי, שותה. שותה, תביא וודקה. שותה המדרום. שתה, שתה, נפל, הפשיטו אותו, בן אדם מערל, גוי. הלכו למרב שלהם, למנהל, אמרו לו, אדוני המנהל, אמרנו לך שהוא מרביץ לנו, לא שמעת? זה גוי. מה, איך ש... מה עשיתם? טוב. קרא לו, אמר לו, נעל אבי, אביך, אתה גוי? בסוף, גוי. אמר לו, תשמע, תפוס את הרגל שלך, תעוף מפה, מהר! רשע מרושע. אמר לו, ככה, תראה, אני אראה לך מה זה. הוא ידע הרבה תורה, החמור הזה, הגוי הזה, הלך, בכוונה, הלך למד נצרות, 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 עלה במעלות הכמורה, ונהיה ארכיבישוף. אתם יודעים מה זה ארכיבישוף? זה הדוברמן. זה הכלב הגדול. לא? אמר למלך, אדוני המלך, תדע לך, היהודים ככה, היהודים ככה, מה הם יודעים לעשות, חוץ מלבלבל את המוח על היהודים? זה מה שהיו עושים. היהודים עשו ככה, היהודים הרגו, היהודים לקחו את הדם של הנוצרים למצות. תגיד לי, מה אתה שקבל מלאריה, דם של נוצרים, תגיד לי, אתם השתגעתם, נפלתם במצה דם, שטויות ובלבולי מוח.
אבל אתם יודעים, כן, נוצרים אהבו להכות ביהודים, אי ואבוי מה שהיה במסעי הצלב, מה שהיה באינקוויזיציה, ירחם הקדוש ברוך הוא. טוב, אוכל למלך את הראש, עד שיום אחד הוא בא למלך, אומר, טוב, מה אתה רוצה עכשיו? אומר לו, אני רוצה, הוא ידע הרבה תורה, אני רוצה שתביא לי אחד מהרבנים הכי גדולים, ואני אעשה איתו ויכוח על התורה שלהם. אם אני מנצח, או אם הוא מנצח. אם הוא מנצח, תעשו מדורה גדולה, יש מישהו מאחורה עם כלשון, יזרוק את זה שלא שדיבר שטויות לתוך האש. ואם הוא טועה, זרקו אותו. אבל אני רוצה שהמבחן הזה, הוויכוח יהיה בפנטומימה, בלי מילים. המלך הוציא כרוז, אמר ליהודים, תשמעו, אני צריך את הרב הכי גדול שלכם, שידע להתווכח עם הכומר, פנטומימה, אם לא, הורגים אותו, וכל היהודים גירוש. כל היהודים בוכים, כל היהודים צורכים, יושבים בתי כנסת עם הרב, מתפללים, תהילים, חיות השם. היה אחד, קראו לו מושקה, היה עגלון. הוא לא יודע כלום, לא שמע מהגזירה, לא שמע כלום, הוא על הסוס שלו. שר לעצמו שירים, לילה, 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 דואב, אבסוד. מגיע לעיר, קיוסק, סגור, מקולת, סגור, הנפח, סגור, סנדלר, היום יום כיפור ולא ידעתי, היה תמים, לא יודע כלום החיים שלו, לא יודע לקרוא, לא יודע לכתוב, לא יודע כלום. בואו נלך לבית הכנסת, נכנס לבית הכנסת, כולם יושבים על הרצפה בוכים, יו, תשעה באב, אני ידעתי, תשעה באב, משוגע, תגיד, מה קרה? מה קרה, לך, לך, מה קרה, מה אתה יכול לעשות, לך? לא, אני לא הגיע על הרב, עוד הרב, מה קרה? מושקה, לא שרמת, מה קרה? לא, מה קרה? כך וכך בא וככה הלך, את מי נשלח להתווכח, הכומר הזה חכם, רוצה לשאול שאלות בפנטומימה, מי יבין אותו? שזה אתם בוכים? מה אתם לא בוטחים בשם? אני לא מאמין. כבוד הרב, אני הולך להתווכח איתו. מה? הרב פחד ללכת, זה לא יודע לקרוא, לכתוב, אני הולך. הרב, אני אומר לך, אני מנצח אותו, אני הולך עם השם. אני בוטח בקדוש ברוך הוא 100%, אני הולך, אני מפרק אותו. הרב אומר, שמה זה משמיים? אמר לו, מושקה, שהשם יברך אותך, ייתן לך את הדעה הנכונה מה לעשות, לך! לא הרב, מצידי, אתם יכולים כבר לקום לרקוד, אני כבר ניצחתי אותו, עוד לפני שהלכתי. הרב אומר, שזה ביטחון? זה לקח את הסוס, תחיל להתקדם, ראה בדרך שם איזה חנות, היו מוכרים שם גבינה, קנה חתיכת גבינה, אמר, אני אוכל, לא הספיק לאכול, שם אותה בכיס שלו. הגיע כבר לארמון. מי אתה? אני? תראה אותי ככה. אני בדיד מגיע עם הכובר. הוא כמעט התעלב. הולך למלך, אומר לו, אדוני המלך, אני משתגעו. חשבתי שתלכו את הרב הכי גדול, ישתכו איזה אהבל, עגלון, מגושם, כזה גודל, הוא יכל לאכול אותי בלפה. אתה יודע איזה גודל? זה יבוא להתבגע. לא נורמלי, כנראה השתגעו, אבל אם זה מה שהם בחרו, בחרו. עכשיו, כל היהודים מגיעים. וכל הגויים מגיעים, כולם רוצים לראות מה קורה. המלך אומר, רבותיי, יש פה מבחן בפנטומימה שהכומר יבחן את היהודי, אם כן, טק, זה לבפנים, זה לבפנים, ויהודים גורשים חלילה, ואם לא, הכומר יהרג, אוקיי. יש פה שלוש שאלות קשות מאוד, שהכומר ישאל, ויהודי צריך לענות. כולם במתח אימים. הכומר מתחיל, מרבך בבקשה. הכומר מתחיל, ועושה לעגלון ככה, עושה למושקה ככה. הא! מוציא לו שתי אצבעות. מושקה אומר, עושה ככה. הא! מוציא לו אצבע אחת. המלך רואה שהפרצוף של הכומר נופל. הוא הבין שהוא ניצח אותו, והוא לא ויגלו. טוב, נעבור לשאלה הבאה. מה השאלה הבאה? עושה לו הכומר ככה. הא! הוא עושה לו ככה. הא! והמלך רואה עוד פעם הפרצוף שלו נפן. מה חייס מו? העגלון ניצח אותו, אם היה בערב בכלל היה מת. טוב, שאלה אחרונה, שלישית. הכומר מוציא מהכיס שלו בקבוק יין, הוא מוציא לו את הגבינה, עושה לו, הא! המלך רואה הפרצוף של הכומר נפן. רצו לזרוק אותו בפנים, אומר, רגע, אפילו זרקו אותו, זרקו אותו עוד רגע. אבל אני חייב לדעת מה היה פה. היהודים מרים את מושקה לכתפיים ורצים הביתה. עכשיו הרב, כולם מקשיבים לפני זה לראות מה המלך שואל אותו. תגיד לי מה הוא שאל, מה שאלת? ומה הוא ענה לך? אמרתי לו, יש שתי אלוקים, בר מינן. ואמר לי, אחד. טוב,
שאלה שנייה, מה היה? אמרתי לו, אתם יהודים מפוזרים בכל העולם, כולכם מפוזרים, כולכם מבולבלים בעולם. אמרנו מפוזרים, אבל אנחנו מאוחדים בלב, יהודי אחד יש לו צרה, כולם איתו. אמר, בואי נה, כזה גלון גאון, מדהים. אמר לו, מה בסוף? אמר לו, הוצאתי בקבוק יין, אמרתי לו, אתם יש להם עבירות, חטאיכם כשנים, אדום! הוציא לי גבינה, אמר לי, יש כיפור, מחפר על הכל. המלך אומר, תשמע, קשה לי להאמין שהוא כזה גאון. ואיך הוא ידע להכין גבינה מראש לה? הוא גם ידע מה יש שאלות. טוב, מגיעים לבית כנסת, כולם רוקדים עם מושקה, והרב שואל אותו, לא מושקה, מה הוא שואל אותך, מה ענית לו? הוא עושה ברב, הוא חושב שאני פרייר. אני נותן לו בוקס, אני מפרק אותו. הוא עשה לי ככה, אמר לי, הוציא לי שתי אצבעות, את שתי העיניים. אמרתי לו, אם אצבע אחת, אני רוצה לך שתי העיניים. הרב אומר, יופי, מה השאלה השנייה? אומר, אמר, יביא לי כפה, אמרתי, נוריד לך אגרוף. על הרב יפה, מה בסוף? אומר, בסוף, ראה שהוא לא יכול להתחיל איתי נבהל, אמר, בוא נעשה סולחה, הוציא יין, הוצאתי גבינה. על הרב, תראה מה זה, תמימות של יהודי, ניצח את החמור הזה. וככה לקחו אותו, אחר כך זרקו אותו לאש, את הכומר, כן יעבדו כל אויביך השם. יהודי שהולך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, זה נוסע. נוסע לא עושה חשבון לאף אחד. יעקב אבינו הלך בתמימות, בתום, ביושר. אני לומד תורה. אני מקיים מצוות. אני הולך לבית של הכי רמאי בעולם. אבל איך אני מתכונן ללכת לבית של הכי שקרן בעולם? אני אוחז בתורת האמת. יעקב אבינו פחד להגיע לבית של לבן. מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא בתפילה? אם יהיה אלוהים עמדי. ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. מה הוא צריך לשמור אותך? ממה? לשמור אותי שאני לא אתקלקל. להיות בבית עם רשע כזה? אתה יכול להתקלקל. אתה יושב עם בן אדם, אתה לומד ממנו. ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. ונתן לי לחם לאכול. לחם אל לחם אל התורה. גם שם אני אלמד תורה. ובגד ללבוש, אני אמשיך להתלבש כמו יהודי. ושבתי בשלום אל בית אבי. אני אחזור הביתה אל בית אבי שבשמיים בשלום, שלם, אחרי המוות אשאר צדיק, לא יקלקל אותי הרשע הזה. והיה השם לי לאלוהים, לא יתקלקל מהרשע הזה, והמשיך כל הזמן להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. כל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. יעקב, הנה מגיע לבית של לבן. אחרי הכנה מרובה, איך הוא מתנהג בבית של לבן, אתם יודעים? בשיא היושר והאמת. אפילו שעומד מול השקרן הגדול ביותר בעולם, שמחליף את מזכורתו עשרת מונים, 100 פעם מחליף את מזכורת שלו. ויעקב אבינו נשאר ישר ונאמן. לכאורה זה נראה פרייר. תחזיר לו. בוא נזה חמיך, הוא מסתבט עליך ככה. וואלה, מחר לך את הבנות שלו. 7 שנים עבודה על כל אחת. אתם יודעים מה זה 14 שנה לעבוד בשביל 2 בנות? ולא מס... בכלל הוא לא בא בשביל הראשונה, הוא עבד עליו. הוא נותן לו את לאה הראשונה, והוא גם בא בתצדקה. וזה צדיק, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה? תשמע, זה לא... מלא שבוע הזאת וניתנה לך גם את זאת. תמלא עוד 7 שנים, כאילו זה 70 דקות. אתה מדובן, אתה משוגע לגמרי. ויעקב אבין עובד. והוא לא שואל שאלות. ולבן רבותיי לא נותן לי יעקב אבינו על העבודה שלו כלום. בחיים הוא לא הוציא אגורה מהכיס שלו האיש הזה. לבן היה רמאי, שקרן, והיה קמצן ברמות שאין דברים כאלה. המדרש אומר שלבן לא יכל להוציא מהכיס שלו שקל. שקל. בחיים. הברד הרב עובדיה אומר, בשבוע הבא פרשת וישלח אנחנו נראה, וישכם לבן בבוקר, וינשק לבניו ולבנותיו, וילך. אומר, למה ישכים בבוקר? מה קם כל כך מוקדם? אומר, נשק אותם שהם ישנים, שלא יבקשו שיביא להם מתנות הסבא. ברע! קמצן מת, לא מוציא שקל. מחזיק מים, טיפה לא יורד לו הכלב הזה. שקרן! המדרש מספר, תקשיבו טוב, מה היה? לבן בחיים לא הזמין אף אחד לסעודה. תמיד רק הזמינו אותו. היו שותים ערק, קוניאק, ויסקי, וודקה, מה שאתה רוצה, בירות, לבן בא בתור מוזמן. המזמין בחיים לא. אין דבר כזה. כולם יודעים, לבן בחיים לא. יום אחד, אתם יודעים מה עשו? מה עשה לבן? אמר להם, רבותיי, יאללה, עליי. מה עליך? זה לא יכול להיות. תבואו, תאכלו, תשתו, עליי. תאכלו משלכם, אתם אוכלים. מה?
כנראה שהדוס הזה, החתן שלו, יחזיר אותו בתשובה, את הדפוק הזה. אולי יצא משהו. נתן להם לאכול, נתן להם לשתות, נתן להם מה שהם רוצים, וכולם עמומים, בואי נה, זה לא לבן, זה לא אמיתי. תאכלו משלכם אתם אוכלים. אתה חושב שהוא שיקר? הם אכלו משלהם, אתם יודעים מה הוא עשה? בזמנו, היו מורידים את הנעליים בפתח של הבית, ואת הסוודרים ואת החליפות, הכל מורידים. הלך, מכר את הנעליים שלהם, את החליפות, קנה להם לאכול ולשתות. שבאו לצאת, איפה שלנו? איפה זה? אמר להם, אמרתי שאתם אוכלים משלכם, לא? וואה, לינה, קמצן מת. יום אחד עבדו עליו, גנבו לו את הנעליים, אומר המדרש, שמו מדרש, גנבו לו את המעיל, ומכרו ונתנו לו לשתות. הוא מנסה לשתות, תראו מה זה. הוא לא מצליח לשתות, זה לא יורד לו בגרון. אומר, תגידו את האמת, מה עשיתם? לא יורד לי, הוא איזה משלך עם החסמק. הוא לא יכול לבלוע את שלו, לא יכול. זה היה לבן, שתבינו. יעקב אבינו, לבן בא אצלו ואומר לו, תקשיב טוב. אגיד ענה לי מה מזכורתך, מה אתה רוצה? אחי אחיית ועבדת אני חינם? איזה צדיק, באמת צדיק, אחי אחיית, הוא יעביד גם את אבא שלו בחינם. מה אחי, את אבא שלו יעביד בחינם. למה? הוא שמע שיעקב אבינו אמר לרחל, שהיא אמרה לו, ויגד יעקב לרחל כי אחי אבי ההוא. אומר רשי, מה זה אחי אבי ההוא? אחי ואני ברמאות, אבא שלך רמאי? אני אח שלו ברמאות. אל תפחדי. אז הוא פחד, הוא אמר, בואי נה, אני שמעתי שזה לא פרייר קטן. וחוץ מזה, כולם פחדו להגיע לעשיו, ללבן. הרי, לאה, הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, אמר בבא בתרא קוף קו ג' אומרת ככה, אומרת, תראה, כשלבן היה, שלאה הייתה, כתוב, ועיני לאה רכות. מה זה ועיני לאה רכות? מה, בכי? הכתוב לא מספר בגנות בעלי חיים אפילו. מספר בגנותה של צדקת שעיני הרכות, שיש לה עיניים לא יפות. אומרת הגמרא, לא, זה הפשט. ועיני לאה רכות מלמד שהייתה לאה יושבת בפרשת דרכים, ושואלת, תגידו לי, מי זה? מי זה יצחק ורבקה? או יצחק ורבקה, יש להם שני בנים. ולאבא שלך יש שתי בנות. הגדולה לגדול והקטנה לקטן. הגדולה לגדול לאה לעשיו, הקטנה לקטן, רק יעקב לרחל ליעקב. אמרה להם, מה מעשיו של עשיו? היו אומרים לרשע, פריץ, עריץ, מלסתם את הבריות, שודד נשים מתחת יד בעליהם. והייתה בוכה שנסרו הריסים שלה. העיניים שלה נשרה להריסים מראש את הבוכה לשם שיציל אותה. ככה הייתה בוכה. זו הייתה לאה. בוכה ובוכה ובוכה ובוכה. למה? זה הגדולה לגדול והקטנה לקטן. היא טיפול בחלקו של עשיו, מסכנה. למה? הייתה בוכה. עשיו יודע שאשתו כביכול נמצאת אצל לבן. לאה, לרקח אותה. עשיו מבטר על אישה? בחיים לא. למה הוא לא הלך? אתם יודעים למה הוא לא הלך? כי לבן היה מחשף כזה גדול, שמי שהיה מתקרב אליו, הוא היה בכור, לבן, היה לו טרפים. אתם זוכרים שהתורה אומרת, ותיקח רחל את הטרפים אשר אליה אביה. מה זה טרפים? לוקחים בן אדם שהוא בכור, הוא היה לוקח בן אדם שהוא בכור, חותך לו את הראש, שם אותו בתוך מגש, שם לו מתחת ללשון שם, שואל אותו שאלות, זה נקרא טרפים, שואלים אותו כל שאלה שאתה רוצה, הוא עונה לך. זה סוג של כישוף. וככה לבן, היה לו טרפים. אז אם עשיו יגיע אליו, הוא הולך להיות טרפים. אמר, אדוני, אני ללבן לא הולך. ועשיו היה בריון, לא פחד מאף אחד. אבל מלבן הוא פחד. ויעקב אבינו, לא פחד מאף אחד. אמא אמרה לי ללכת, אבא אמר לי ללכת, יש לי מצוות כיבוד אב ואם, אני הולך לקחת אישה, אני למדתי תורה, מי יכול עליי בעולם? מי יכול להתעסק עם תלמיד חכם, עם בן תורה, עם עבד השם? אין דבר כזה. ויעקב אבינו מגיע. מלבן שואל אותו, מה מזכורתך? אז אומר לו יעקב, אני יודע שממך לא יצא כלום. מה, אני אבקש ממך מזכורת? תראה, אם תעשה לי את הדבר הזה, אשוב ארעץ עונך שמו. מה? אעבור היום בכל הצון, ותסיר משם את כל הזה, ואתה תראה עקודים, נקודים, ברודים. בקיצור, רבותיי, הוא לא, הוא רק מקבל עבודה בחינם. כלום. מה נתן לו? איזה צון לראות? אומר המדרש. ויעקב רואה צון לבן הנותרות. אומר המדרש, מה זה הנותרות? הוא נתן לו את כל הצון הכי שבורים.
בלי רגליים, בלי ידיים, בלי עיניים. כל אלה שאפילו במפעל של נקניק לא קונים אותם. אתם שומעים? ומזה יצא ליעקב אבינו כל העדרים. ומה אחרי זה לבן אומר? מאשר כל זה יעקב עשה משלי הוא עשה. זה גנב, זה דתי, זה מהכסף שלי. כמו שתמיד, הדתיים תמיד אשמים. זה כבר התחיל מיעקב אבינו. הכל הוא לקח ממני. מה אמרו בני לבן? כל הכבוד הזה אשר עשה יעקב מאבינו הוא עשה. רבותיי, תסתכלו אבל על היושר של יעקב אבינו. הוא לא סוטה, לא ימינה ולא שמאלה. הוא נשאר נאמן אף על פי שהוא נמצא אצל אדם גנב, רמאי ושפל הכי גדול בעולם. הרבה פעמים אנחנו רבותיי אומרים, מה, הוא גנב? אז גם אני גונב, גונב מגנב פטור. שומעים איזה ממרה של חזל ותופרים עליה את כל העולם ובכלל לא מבינים מה הם אומרים. מה זה גונב מגנב פטור? מישהו יודע? מה אם אני עכשיו הולך לגנב ואני גונב ממנו, אני פטור? חוזר בגלגול, חוזר. מה זה פטור? אומר הרב רבנו, אומר הרב רבנו, רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום, מי שגונב בעולם הזה, בא בגלגול של סוס, שנאמר, כי בא סוס פרעו. מי שלא פרע את חובותיו, היה חייב למישהו משהו, גנב אותו, חוזר בגלגול של סוס. מי רוצה לעשות? יש פה מישהו? לא רוצים. אז אל תגנוב אח שלי. לא תגנוב, לא תהיה סוס. סופר על הבעל שם טוב עליו השלום, שפעם מגיע לזה יהודי אחד, אמר לו, הרב, אני רוצה שתבוא לחוץ לארוחת בוקר, שיגיע אותו, אמר לו, הרב, אני בא. יהיה הרב הבעל שם טוב, היהודי מחכה שהרב ייכנס. היה ליהודי, זה בחצר סוס, יפה, סוס אביר, חזק, עומד בחצר, הבעל שם טוב, כל הכנס הביתה, לבוא לאכול עם ההוא, לטף את הסוס, לטף לו את הרעמה, לטף, 10 דקות, 15 דקות, בלו, מה קרה לרב הזה? תעסק עם סוסים? מה נהיה? מחכה, מחכה, מחכה. אחרי 20 דקות הרב נכנס. הוא לא שאל שאלות. הוא לא, בעל שם טוב, מי שואל שאלות? התחילו לאכול. באמצע הסעודה אומר לו, בעל שם טוב, תגיד לי, אדון כהן, לא כן כבוד הרב, היה לך פעם איזה חבר שקראו לו אברהם? איזה אברהם? אמר לו, אברהם לוי. הוא אומר, כן? אמר, תגיד לי, הוא לפני שהוא נפטר, הוא היה חייב לך כסף? אומר לו, כן. כמה הוא היה חייב לך? אומר לו, 10,000 רובל. הרבה כסף. אומר לו, בעל שם טוב, תגיד לי, אני יכול לבקש ממך משהו? אומר, מה שהרב יבקש? אני יכול לבקש ממך שתמחל לו על החוב הזה? בוודאי שאני מוכן למחול לו. תגיד, אני מוכן לו על החוב. אני מוכן לאברהם לוי על החוב. אמר לו, יש לך את השטר אולי שכתבתם? אמר לו, כן. אם כן, זה לא מספיק. תביא את השטר, תזרוק אותו פה לתוך התנור. בבקשה, הרב. לקח את השטר, זרק לתנור, איך שזרק לתנור, שמע, הסוס נפל על הרצפה. מת לו הסוס. מה קרה? אמר לו, הרב, הסוס? זה היה אברהם. הוא בא בגלגול של סוס להשלים לך את החוב. שזרקת את זה לאש, הסוס מת. מה עשית לי? הוא רוצה שחבר שלו אפשר להיות סוס. מה עשית לי? אמרת, אתה משתמרת שאתה מוכר לו, לא? הנה, הוא הלך. עכשיו הוא הבין מה הרב עשה בחוץ, הוא דיבר עם הסוס. הרב, תציל אותי. אני כל, ותדעו לכם רבותיי, אנשים לא יודעים, חושבים שזה בדיחה. אומר רבנו הארי, אין כמעט צער בעולם כמו לבוא בגלגול. בפרט של בעלי חיים טמאים. אומר, זה כמו להיות במאסר, בתוך צינוק, במקום הכי מסריח שיכול להיות בעולם. והמיוחד שבבעלי חיים, המיוחד שבעלי חיים שימה בגלגול בעלי חיים או בדומם או בצומח או בחי, חוץ מבאדם, הוא זוכר גם, הוא זוכר גם שהוא גלגול. זאת אומרת, אתה הסוס, אתה זוכר שאתה משה, אתה דוד, אתה יוסף, אתה זוכר את זה. ואתה רואה את ההוא חבר שלך רוכב עליך מחדי. אני מה שמך, מה דיו? אני חבר שלך, יא אבל. איזה חבר דיו, אני אפרק אותך את העצמות שלך עכשיו עם השוט. דיה! אתם יודעים מה שזה? אדם גדל שפן בבית, הוא לא יודע, זה חמתו. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? לא, אני לא צוחק. יכול להיות מגדל את אבא שלו בתור כלב, אתם לא מבינים על מה אני מדבר איתכם. זה פשוט מטורף. אנשים לא מבינים באיזה עולם אנחנו חיים. עולם מן השון העלם, אומר המהר"ל מפראג, אתה לא מבין. אנשים באיזה גלגולים מגיעים בר מינן, בדברים הכי נוראים שיכולים להיות, והוא אומר, זה משהו הכי חכזרי שיכול להיות. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, יש דין ויש דיין, יעקב אינו פחד מאף אחד, השם רואה אותי מעודי ועד עינה, אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, יש לי רואה, לצון יש רואה, גם לנו יש רואה,
רבותיי, תדעו לכם, העולם הוא לא הפקר. העולם הוא לא הפקר. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, גם השמיים הם לא יגבו לאן הוא יגיע. מי שעוזב את היד של הקדוש ברוך הוא, שלא ישאל אחר כך שאלות. הבעיה היא שעוזבים את היד. תחזיק ביד של הבורא יתברך חזק. תראה את רחל. תסתכלו רבותיי על, על האמת של האנשים האלה. תסתכלו כמה כוח היה בהם. כמה כוח היה ביעקב להבליג לחם שלו הרשע על מה שהוא עשה לו. הוא לא רב איתו, הוא לא קילל אותו, הוא לא הרביץ, חלילה, כלום! הוא נשאר נאמן. אבל הוא כל הזמן מחזיר לו ההפך הגמור. וזה לא גורם ליעקב אבינו להשתנות. רבותיי, אסור לי להשתנות כי אתה השתנית. מה זה גונב מגנב פטור? הוא גנב, אז אני גנב. הוא יאכל חזיר, גם אתה תאכל חזיר. גונב מגנב פטור זה פטור רק מכפל, חייב בקרן, זה קשקוש. אנשים לפעמים קוראים בתורה פסוקים, פרשים את זה איך שהם רוצים. תגיד לי, מה אתה קראי? יש לנו תורה שבעל פה, יש לנו שולחן ערוך. למשל, יש כאלה. הוא אומר, תראה, אם אתה הולך עכשיו בתוך פרדס, בתוך פרדס, כן? נגיד, שאנחנו אדם הולך בצפון, הולך בפרדס, יש שם הפרדס, גודל שם הפרסקים, גודל שם שזיפים, גודל שם תוצים, לא יודע מה, והוא רוצה לאכול. מותר או אסור? הוא אומר, כתוב בתורה במפורש מותר, כי תבוא בחרם רעך, ואכלת ענבים כנפשך סובעיך, ואל כליך לא תיתן. מה אומרת התורה? כשאתה בא בכרם של החבר שלך, אתה יכול ללכת, לאכול ענבים כמה שאתה רוצה, כסובעיך. אבל אל כליך, לשים בשקית, לקחת הביתה, אסור, לא תיתן. איזה יופי, כתוב בתורה. מתיר אסורים, בתורה כתוב שמותר. אומרת הגמרא, מסכת בבא מציעה, פרק הסוחר את הפועלים, אומרת הגמרא, כל הפסוק הזה נאמר בפועל אצל מעל הבית. אתה עובד אצלו בכרם, אתה מותר לך לאכול מהכרם כמה שאתה רוצה, אבל לקחת הביתה אסור. עכשיו הוא לא פועל ולא נעליים, הולך ובלע. כתוב בתורה, זה כתוב בקוראן. בתורה אין דברים כאלה. מי יתיר לך לגנוב? מי יתיר לך לקחת? מחפשים תירוצים? מה זה מחפש תירוצים? לא יודע ללמוד? תשאל, להחליט החלטות? למדת פסוק? מה, אתה יודע ללמוד פסוק? הסתכלת רשי? מינימום, רשי. במקום כותב לך איזה. בפועל אצל בעל הבית הכתוב מדבר. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רחל אמנו הלכה עם היושר שלה עד הסוף. מה היושר? רבותיי, אני אומר לכם שכל פעם אני חושב על זה ואני מדבר על זה, ואפילו מדבר על זה 200 פעם, 200 מיליון פעם בחיים שלי, כל פעם מתרגש מחדש. אתם, יש לכם מושג, מה זה רבותיי? יש למישהו מאיתנו מושג? בטח מי שהתחתן, יש לו את הרגשה, הייתה לו את הרגשה הזאת, אבל תדע לך שהרגשה שלך עוד קטנה ליד הרגשה של אישה. אי אפשר לתאר מה זה הרגשות של נשים. גבר? גבר, אתה אומר לו, תבכה. לא, לא, לא. עד שיבכה, צריך לתת לו צלום בראש, אולי זה יעזור. תראה אישה, שתי מילים. מה זה, איזה כפתור יש להם? עושים ככה, ישר בוכים. בן אדם, אתה אומר לו, תבכה בכיפור? הוא נסה לבכות. אין, לא הולך לו. אישה, שלוש מילים בתהילים. מה זה? יש להם רגש אחר. אישה שהולכת להתחתן? אין לכם מושג בעולם מה זה רגש של אישה לחתונה שלה. מה זה הציפייה הזאת? מה זה האהבה הגדולה שיש לה, לבעלה, זה, לבעלה לעתיד? זה משהו שאי אפשר לתפוס אותו. רחל רבותיי, לא מסקבלת סתם איזה, על אהבה ריקה מדובר פה. זה לא רומיו ויוליה, כן? זה לא בלבולי מוח. אני יודע, בא נסיך והביא לה תפוח אדום ויצא צפרדע. זה לבלבל את המוח. רבותיי, מדובר פה באהבה של קדושה, של להביא את כל 12 שבטי העדות לישראל, אנשים שבאו פה לבנות את הבית הגדול ביותר בעולם. ורחל יודעת שממנה הולך לצאת כל ה-12 שבטים, ואחותה תינתן לעשיו. תקשיבו טוב. רבותיי, אם אני אחזור על זה, אומר לכם עוד פעם, 200 מיליון פעם, כל פעם מתרגש מחדש. יעקב אבינו יודע שרחל, אבא שלה רמאי. מה אומר לו יעקב אבינו ללבן? אהב אותך 7 שנים ברחל, ביתך הקטנה. תגיד לי, מה, כמה רחל יש לו? רחל אחד, ברחל, ביתך הקטנה. יש לי רק בקטנה שקוראים לה רחל. למה אמר לו כך הרבה? אמר, אם יגיד לו רחל, מחר יעשה שינוי שם. לרחל יקרא לאה, ללאה יקרא רחל. לא, רחל, ביתך? איזה ביתך? לא יבוא לו איזה רחל מהשוק. זאת רחל, יביא לו רחל מהשוק, זה שקרן זה. היא רחל, אבל זה לא הבת שלך. רחל?
לא, פתחה. הקטנה, שלא יעשה שינוי שם. יחליף לגדולה, לגדולה, לקטנה. ובכל זאת שיקר אותו. רבותיי, רחל ניגשת ליעקב, מתכננים את החתונה. הוא אומר לה, תשמעי, אבא שלך שקרן. אני יודע שהוא יעבוד עליי. בואי נעשה בינינו הסכם. אנחנו נעשה סיסמה, והסיסמה הזאת, אם עתידי להגיד לי אותה, יאללה, אני יודע שזה את. אם לא ידעת את הסיסמה, אני יודע שזה לא את. אוקיי. מה הסיסמה? אמר לה, חינה. עד היום עושים חינה? לוקחים חינה, שמים פה. מורידים, נהיה קטם, לא יוצא. אתם יודעים מה זה החינה הזאת? ראשי תיבות, חלה, נידה, הדלקת הנר. שלוש דברים שאישה יהיה חרות לך בתוך העצמות שלך, תדעי לך. על שלוש עבירות, נשים מצויות בשעת לידתן, שיניים זירות, בנידה, חלה, הדלקת הנר. זה ההלכות שלימד יעקב אבינו את, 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 את רחל, כך אומר המדרש. בסדר? בלילה, רחל רואה שלוקחים את אחותה, מלבישים אותה בסמלת קלה. מה ההרגשה? תראו לעצמכם אישה מוכנה להתחתן עם מישהו, פתאום היא לזוזי, קחי מישהי אחרת. חיה או לא חיה? היא באוויר מתה. היא לא צריכה שירו בה או להתאבד, היא תמות לבד. על מה רחל חושבת עכשיו? יו, אחותי עכשיו תתבייש, איזה פדיחות. יעקב ישאל אותה את הסימנים והיא לא תדע. ואז הוא יצעק עליה שהיא שקרנית והוא יעיף אותה. מה, אחותי תתבייש? אימאלה, מה אני עושה? אין מה לעשות, אין ברירה. אני חייבת לגלות לה. ניגשתי ואומרת לה, לאה, תקשיב איתו, שלוש סימנים. חלה, נדע עד לקטנר. יעקב ישאל אותך, אני לא. מי עושה דבר כזה? ספרו לי. אני מכיר אחרות שהיו שוחטות את האחות שלהם, זה אני מכיר. היא תיגחת בעלי? ואללה, אני ביחד דה הולכת לעולם הבא. שתינו יחד. אין מצב שהתיגעתי בבעל שלי. ועוד, אומרים חזל, ברגע שרחל הסכימה לתת ללאה את יעקב, אוטומטית היא עוברת במקומה ללבן. תחשבו מה שזה הולך כאן. זה הקרבה שלא נתפסת בסכן. תבינו על מה אני מדבר, רבותיי, זה הקרבה מטורפת. למה? שאחותי לא תתבייש. כמה מביישים היום? אללה, שטפתי אותו, אחי. עשיתי אותו לבן כמו הקיר. המלבין בני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. מושג ברור לך? ידוע? המלבין בני חברו ברבים הרי זה שופך דמים. רחל, אני לא עשיתי כלום, זה אבא שלי, אבל אחותי תתבייש. לאה, תקשיבי לי טוב. את מלובשת בסמלת קלה, שיהיה לך מזל טוב, אחותי. מה? את? הוא שיהיה לך, את אומרת לי מזל טוב? אין בעולם כמוך. תשמעי את שלושת הסימנים. בלילה, יעקב אומר לה, סיסמה? חינה. מה זה חינה? חלה נידד לקטנר. זה היא? והיא בבוקר והנה היא לאה. ואיפה ידע את הסימנים? אחותי גילתה לי. תראה מי זה רחל. למה גילתה לך? היא אמרה שהיא לא רוצה שאני אתבייש. שקרנית! איך אמרת לי שאת רחל? ואיך אתה אמרת לאבא שלך, איך קוראים לך, עשיו? אני כמוך, אנחנו בסדר, פיטים. אתה עבדת על אבא שלך, אני עבדתי עליך. אתה משתבח שמולד, קניתי את הבכורה, קניתי גם את זאת. זה עסקת חבילה, קנית את הבכורה מעשיו? קנית גם את לאה. זה משמיים. אוקיי, בא ללבן. הלא ברחל עבדתיך, ולמה רימיתני? עם בשמך, לבן. לא יעשה חן מיקומנו לתת הצעירה לבני הבחירה, תשמע, יש סטטוס קוו במקום הזה. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, נשמה. אתה רוצה אותה, אני חס ושלום, אתה תראה אותי ככה, אני לבן, אני, אנחנו אנשי, מכירים את כל האנשי, אנשי. כל האנשים של הצדק ורוממות הדמוקרטיה בגרונם וחרב פיפיות בידם, אתם מכירים אותם? אנחנו למען העם, למען העמה, לך הביתה שקרן ורמאי. תשמע, חלילה, לא התאמת למישהו אחר, היא שלך, אבל תרביץ עוד 7 שנים. עוד 7 שנים, מה שמך? תגיד לי, מתי יעשה גם אנוכי לבתי, מה יהיה איתי? תעבוד, אתם דתיים, יש לכם מלא כסף. מלא כסף אתם הדתיים, אני יודע, יש לכם מתחת הבלת, אתם מלא כסף, תעבוד, תעבוד. יעקב אבינו עובד ומקבל את רחל. מישהו מאיתנו יכול לתאר את תעצומות נפש של האנשים האלה?
רבותיי, תקשיבו מה כתוב בפסוקים. וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. מה? שנואה לאה. יש מישהו קורא את התורה? רבותיי, אני רוצה שאנשים יבינו. אל תקרא בספר התורה כמו שהראש שלך העקום אומר. המוח שלנו עקום. שנואה לאה? יעקב שנא אותה, בטח. עבדה עליו. הוא בכלל לא רוצה אותה. שייכת לעשיו. הוא הלך נסות אותה בכוח. יאללה. תגיד, אתה מפגר? היא אחת מארבעה אמהות. יש לך מושג על מה אתה מדבר? וירא השם כי שנואה לאה, גמרא במסכת בבא בתרא. שואלת, שנואה לאה? אשתא בבהמתם של צדיקים, הקדוש ברוך הוא לא מדבר פסול. על הצדיקים הוא אומר שנואה לאה, שיעקב שנא אותה? אומרת הגמרא, מה היא שנואה לאה? ששנואים מעשה עשיו בעיני לאה. היא כל כך שנאה את עשיו, את המעשים שלו, אז היא בכתה הרבה, ירדו לה הריסים. כזאת צדיקה, כל כך מתפללת, פחדת מרשע, ויפתח את רחמה. מה עם רחל? עקרה. מי קיבל את הכי הרבה שבטים? לאה. מה רחל קיבלה? שתיים. רבי, זה לא הוגן. מה, לא מבין, האישה הזאת מסרה נפש. גילתה לך אותה סימנים, מה עוד אתה רוצה? למה היא מקבלת הכי קצת? ועוד יותר מזה, חזל אומרים שרחל, אתה צריכה להיות רק ילד אחד. אתם יודעים? רק אחד. למה היא זכתה לשני? כי לאה הייתה בהיריון. לאה הייתה בהיריון. אומרת הגמרא ככה, במסכת ברכות הגמרא אומרת שאדם עד 40 יום ליצירת הוולד יכול להתפלל שאשתו בהיריון, עד 40 יום מזמן ההיריון יכול להתפלל שייתן לו בן זכר. אחרי 40 יום זה תפילת שווא. למה? נגמרה צורת הוולד ב-40 יום. זהו, זה זכר או נקבה. מי שמתפלל אחרי זה תפילת שווא. אומרת הגמרא, מקום אחד בעולם היה שהילד כבר היה בחודש מתקדם, חמישי, שישי, ואישה אחת הצליחה להפוך את הבן לבת. מי זו? דינה. לאה הייתה בהיריון. מה זה דינה? שדנה לאה דין בעצמה, ואמרה, ריבונו של העולם, יש לי עוד בן. מה? לא תהה אחותי כאחת השפחות? שפחות הביאו שתיים, היא תביא אחד? התפללה שתהפך לבת, נהפכה לבת, וזכתה רחל לעוד בן. יוסף ובנימין. מה? מה הולך כאן? אני לא מצליח להבין. אתם יודעים מה התשובה? מפחיד. רבותיי, תבינו מה זה כוח של תפילה. שיעקב אבינו מתפלל לשם, מי אלוהים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אני יכול ללך. תקדימו תפילה לכל דבר, כל דבר שאתה הולך. אתה הולך לאן שאתה הולך, אתה הולך לעירייה, אתה הולך לרופא, אתה הולך למוסך. תתפלל לשם, אח שלי. אתה הולך לאיזה מקום, אתה צריך חנייה, תרים עיניים, תתפלל לשם. תגיד, בראשון, אני צריך חנייה, אני מגיע לשם, תעזור לי. אתם תראו קודם כל ניסים מפחידים. הדבר השני, זה ילמד אותך שיש רק אחד שמנהל את העולם. רבותיי, רחל אמנו, מה כתוב שם? ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. מה הקשר? עיני לאה רכות, היא הייתה בוכה הרבה. ורחל, הייתה יפת תואר, מתקשטת, למה? היא בחלקו של יעקב, הכל סגור. מה בסוף? לאה שבכתה, זכתה להיות הראשונה עם יעקב, עוד לפני רחל. תראו מה התפילה עושה. שתיים, רחל מסודרת, יש 12 שבטים. לאה שהייתה צריכה להיות של עשיו, קיבלה את רוב השבטים, ורחל קיבלה פחות. למה? תפילה. וואו. תראו איזה כוח. מה אומרת רחל ללאה? מה אומרת לאה לרחל? רבותיי, יש שם מעברים בתוך הפרשה הזאת, דברים שאתה מסתכל, אתה אומר, וואו. פותח עיניים. רבותיי, רחל אמנו, ותקנה רחל באחותה. הנה עוד משפט שאדם יכול להסתכל. ותקנה רחל באחותה. באמת רחל קינתה בלאה? הקין אבא? וואו, יש לה ילדים, לי אין. זה? אומרים חזל, ותקנה רחל באחותה, קנאה במעשיה הטובים, ואמרה, אלמלא שצדקת היא לא זכתה לפרי בטן, אני שלא זכיתי, אני לא מספיק בסדר. אתם מבינים על איזה כוחות נפש מדובר? להיות בצו כזה, גם נתתי את בעלי, נתתי סימנים, מה לא עשיתי? והנה תראה מה קורה לי, היא מובילה, ואני מאחור. היא לא מרימה עיניים למעלה בחיים להגיד, למה עשית ככה? אתה יודע למה זה, אני לא בסדר? כנראה רחל באחותה, עם המעשים הטובים שלה, היא זכתה, אני לא. אותה עם העיניים שלנו יהיו קצת יותר עיני רוח, לא עיני בשר. קצת יותר מתבוננות למעלה. להבין שהתכלית של העולם הזה, רבותיי, זה לא לאכול, לשתות, זה לא לטייל, זה לא לקנות עוד אוטו חדש, להרחיב את הבית, לעבור לדירת קרקע, 80 מפלסים, אח שלי, בסוף בקושי מפלס לך סוגרים אותך. סמים סוגרים, הולכים, אח שלי. שיש ולהתראות.
אתה יודע מה זה? לא נשאר כלום. רבותיי, צריכים לחיות את זה. למה הוא מדבר כל הזמן על מתים? זה לא אני. אני לא מדבר. הגאון מווילנה כותב בספרי בן שלמה, מי שלא זוכר כל יום את יום מותו, למה לא חיים? עיקר החיים מתחילים בזה שאתה זוכר שאתה מת. אז אתה יכול לנצל את החיים, להבין כמה הערך של החיים. מי שלא זוכר שהוא מת, הוא לא יודע לנצל את החיים. הוא חושב שהוא שיהיה פה לנצח. אומר הזוהר הקדוש, אז אילי נשבע אלמה, הולך אדם בעולם. וחשיב דדילה, הוא חושב שהעולם שלו. והוא יטיב בלדרי דרית. הוא יישאר פה, כולם ימותו, אני המציל. אח שלי. מקרה אחד יקרה את כולם. דוד המלך אומר בתהילים, מי גבר יחיה ולא יראה מוות. ראיתם את הגבר הזה? אין כזה גבר. ולא היה ולא יהיה. כי נגזר על האדם. כבר אצל אדם הראשון, נגזר. מאמר שמה, מאפר באת ולאפר תשוב. זו גזירה. עד, בעזרת השם, גמר התיקון, שאז באמת כולם יגיעו לגמר התיקון, ואז העולם יחזור לתיקון שלו, וכולם יחיו לנצח. אבל צריכים לדעת. מי שרוצה לזכות לנצח, צריך לעבוד. צריך ללמוד תורה, צריך קיים מצוות. צריך להיות רציני עם הקדוש ברוך הוא. תלך עם הקדוש ברוך הוא, תדע לך, מי שהלך עם הקדוש ברוך הוא, אף פעם לא יפסיד. יעקב לא הפסיד, שנייה, יעקב לא הפסיד, לאה לא הפסידה, רחל לא הפסיד, אף אחד לא הפסיד. כל אחד מאיתנו שידע, אני הולך, אתה הולך עם השם? יד ביד, אבל בלי זיגזגים, בלי דתי לדעתי, רב נוח, אני עושה מה הלכה אומרת והימה, גם אם זה לא מוצא חן בעיניי. אני רוצה לספר לכם משהו, בזה אני מסיים. יש לי תלמיד, לא זוכר אם סיפרתי את זה פה, לא נראה לי. יש לי תלמיד, מה זה תלמיד? הוא לומד איתי חברות כל יום, ציון ראה אותו כמה פעמים שיהיה בריא. יהודי יקר וירא שמיים. רבותיי, אנחנו לומדים יחד כבר שנים, ברוך השם, והוא, יש לו כזה קיוסק כזה, תקראו לזה קיוסק, הוא מוכר שם טוסטים ונקניקים וכל מיני דברים, וכל מיני שתייה ופיצוחים וכל מיני, וחוץ מזה גם הוא מוכר גם זה אזור כזה, אז הוא מוכר שם גם כן דברים של מקולת, חלב, גבינה, ביצים, אני יודע מה, כל מיני מעדנים וכו', וסלטים וכו'. יום חמישי אחד הולך רבותיי, שם בתוך המקרר, מכניס סחורה ב-4,000 שקל. גבינות, מעדנים, חלב, סלטים, מפוצץ אותם. רבותיי, יום שישי הוא מגיע למכולת, מסדר את הדברים והולך הביתה. צי שבת הוא מגיע לחנות? מה זה הלך הזה? ברך בקולקל, הוא מתקרב למקרר, הוא פותח אותו. המקרר מחובה. הכל נסריח. הביא את הפח, 4,000 שקל בתוך הפח. הוא מסתכל במצלמות. ילד מהבית ספר, שצמוד אל הבית ספר, ילדים באים קונים. יש לו במקרר הגדול, יש שם למטה הכפתור שמחבא את המקרר. יש על זה פלסטר, יש על זה מדבקה שאף אחד לא יגע בזה. רואים את הילד במצלמות, סובב את העיניים ימינה, שמאלה, ראיתי את הסרטון, רואה שאין אף אחד, מוציא את הפלסטר, מעיף אותו אחורה. אחרי זה מסתכל שאין אף אחד, יורד מחבא את המקרר והולך. שמה עשית את זה? להזיק. ילד בן 12, להזיק. סתם. זקנים הילדים בחור. אין להם מה לעשות. מה נהנית מזה שפגעת באדם, אבא לילדים, הזקת לו, מה זה נתן לך? יצר ההשחתה. יצר ההשחתה בתוך האדם. אתה יכול לראות בחורים יושבים ברחוב, הוא יושב בתחנה, לוקח סכין, קלף את הכיסא. למה אתה עושה את זה ככה? יש תחנת אוטובוס, הוא מחבא את הסיגריה על הפלסטיק, עד שהוא עושה חור, הוא לא נרגע. תראה אותו יושב בתחנת באוטובוס, כיסאות חדשים. יש לו מסטיק בגודל של כדורגל. לוקח את המסטיק, שם על הכיסא השני, עושה ככה. מסכן, ההוא בא עם חולצה חד, מכנסיים חדש, ההיא בא עם חצאית, פתאום רואה, הוא עולה לאט. מה זה? אח שלי, מישהו ידביק אותך לכיסא. הלך המכנסיים, הלך החצאית, לא יודע מה הלך, למה אתה מזיק? הם מסכנים. אני לא דן אותם אפילו לרגע לקרב חובה. הם מסכנים, אין להם מה לעשות. איש שדה, להסתובב, משעבם, אין מה לעשות. בוא נעשה מעשה קונדש. טוב, אולי נלך, הוא מכיר את אבא שלו, אני נלך לאבא שלו לטבוע אותו. אי אפשר. אי אפשר. אסור. הגמרא אומרת שלושה פגיעתן רע, עבד, אישה וקטן. הם שחבלו באחרים פטורים, אחרים שחבלו בהם חייבים. אתם יודעים מה הפירוש? אין לך את מי לתבוע. ואם אתה לוקח מרוש לו כסף, זה גזל. מה הוא עשה? כלום. ככה התורה אומרת, זהו. 4,000 שקל, השם נתן, השם לקח. איש, השם מבורך. איזה דתיים גנבים, אה? איזה דתיים גנבים.
אני רוצה לראות גבר אחד, אדם, בלי תורה, שיגיד, לא, אני קורא את ההורים שלו, אם לא, אני שם אותו בבגז, לוקח אותו לסיבוב אף שלי. 4,000 שקל, מי יקח לי 4,000? וואלה, אני רוצה לראות את הגבר הזה. התורה אמרה לא, זה פשוט לא. בזה זה נגמר. וממשיכים ללמוד כרגיל, כי הוא לא קרה כלום. גבורה! אתם מבינים מה זה נקרא גבורה? לעבוד אצל לבן הוא משקר אותך ואתה נשאר ישר. אני לא ישר כי אתה ישר. אני ישר כי השם אומר להיות ישר. אני לא אוכל חזיר כי אתה לא אוכל. אני לא אוכל כי השם אמר לו לאכול. תאכל אתה מה שאתה רוצה. תהיה גנב, תהיה גזלן, אני לא יהיה כמוך. אני מישהו אחר. ברור עליו יהיה בעזרנו. זכו אותנו לחזור בתשובה שלמה. להיות דבוקים בשם יתברך. בכל ליבנו ומעודנו נזכה לגאולה שלמה. כן, רצית לשאול שאלה, אני שומע. קודם דיברת, כן. אין לו אמונה והכל, אתה יודע, איך אומרים, יכול לבטח חיים שלו. אני חושב להציב בן אדם כל בוקר, אתה יודע, ברוך השם, יש לו אמונה. איך אתה יכול לחשוב שיום בלילה תלך לישון ותירדם? אחרי שאתה ער, לא? אתה יודע איך קוראים למתים? ישני עפר. הולכים לישון. שינה קצת יותר ארוכה. כמו שאתה יודע שתישן בלילה, צריך לדעת שיום אחד צריך גם לישון. שינה ארוכה יותר. אבל צריך להתכונן לזה. הפחד זה לא מהמוות, הפחד זה מהפגישה עם בורא עולם. שנהיה מוכנים לפגישה הזאת ונדע מה לענות. שלא נבוש ולא נקלע ולא נקשה לעולם ועד. שם זה נצח. שבורא עולם יהיה בעזרנו.